שלום לכולם, אנחנו בבחינת פסיכומטרי, מועד חורף 2018, שאלה 17, שאלת הסקה האחרונה. שואלת לנו איזה מן הציומים אינו אפשרי, איזה מן אינו אפשרי. זה החלק שחשוב לנו עכשיו בשאלה. ויש לנו בעצם פה שאלה של כללים. מה הכללים בעצם אומרים לנו? שיש לנו שני מזכים, פנימי וחיצוני. כולם מעדיפים להגון בפנימי, ויש לנו כללים לגבי מי יכול להגון מתי. כלל א' אומר, כלי שיט המשמשים לדייג תינתן עדיפות על כלי שיט המשמשים לשיט הענוגות. אז בואו נרשום עצמנו פה בצד א', יש לנו בשיט, אנחנו צריכים דייג עדיף על תענוגות. כלל ב' אומר, מנוע תהיה עדיפות על ספינת מפרס, אלא אם כן הים סוער. זה אומר שאם יש לנו לא סוער, אז מנוע עדיף על מפרס, ואם הוא סוער, אז זה בעצם הפוך. מפרס עדיף על מנוע. יש לנו פה בכלל א' בעצם את המטרה ואת סוג ההנאה הזה ב' שלנו. אז בואו נראה מה קורה לנו פה. טוב, בואו נדגיש לנו עצמנו שיהיה לנו ראשון. זה אלה מה לא אפשרי. בים סוער, אם אנחנו סוער, אז אני יודע שהמפרס צריך להיות יותר ממנוע, אז בשביל מפרס תהיה עדיפות. אז במזרח הפנימי תהיה מפרס המשמשת לשטע הנוגות. באותו זמן, הוגנת במזרח החיצוני, סירת מנוע משמשת לשט תענוגות. זה לא סותר לנו, כי מפרס זה יותר טוב ממנוע, וגם שניהם משמשים שוב פעם לתענוגות, אז גם אין לנו את הנושא של כלל ב' קודם לכלל א'. אז זה אפשרי. 2. בים סוער, שוב פעם אנחנו סוער, אז מפרס עדיף על מנוע. מזרח הפנימי, ספינת מפרס המשמשת לשט תענוגות, זה בסדר. באותו זמן, הוגנת במזרח החיצוני, סירת מנוע משמשת לדייג. אותם, הדייג אמור להיות בפנימי לעומת התענוגות על פי א', אבל אמרנו שאם הכללים סותרים את זה, אז כלל ב' קודם מכלל א', ולכן העדיפות זה לסוג ההנאה, והמפרס זה עדיין בפנים, ולכן זה אפשרי. 3. בים שאינו סוער, אז עכשיו הולכים לחלק פה. במזרח הפנימי, יש לנו סירת מנוע לעומת מפרס, זה טוב לנו. באותו זמן, הוגנת במזרח חיצוני, ספינת מפרס המשמשת לדייג. שוב פעם, הדייג אמור להיות בתכלס בפנימי, אבל אמרנו שאם ב' סותר את א', אז ב' לוקח, והמנוע הוא בפנימי, ולכן זה טוב לנו. תשובה 3 נפסלת, וניתן לסמן את תשובה 4.